שלום הרב ראם. שלום, שלום. ושלום לכל המאזינים היקרים, וברוכים הבאים, אנחנו כבר בתוך העונה השנייה של ההסכת, תקשיבה. שמי נועם איזקס ואני, תלמיד שמחוץ לכתלים. אני מזכיר, כמו בשיעורים אחרים עם הרב ראם, כל פרק ייפתח בשאלה שנקבל מכם המאזינים, ומתוכה נמשיך לשוחח. את הפרטים, איך אפשר לפנות אלינו, תמצאו בתיאור הפרק. אנחנו מתחילים. שלום, שלום. הרב ראם. שלום, שלום. ושלום לכל המאזינים, אנחנו נפגשים כאן שוב אחרי הרבה מאוד זמן שלא דיברנו. זה התחיל במילואים שהפכו לעבודה חדשה וקמפיין פוליטי וימים טרופים, אבל אנחנו בעזרת השם חוזרים עכשיו לעונה שנייה וחגיגית של הקשיבה. כיף לראות אותך, כיף לשבת כאן. היום אנחנו מתחילים עם שאלה שקיבלנו מהמאזין יעקב גולדשמיט. מה שלומך, כבוד הרב? הנושא של בינה מלאכותית, הטכנולוגיה שמתקדמת כל כך ויוצרת יצירות ממש מקוריות, אומנות, כתיבה. רציתי לשאול אותך איך להתייחס אליה בנושא של דברי תורה. אפשר לבקש מקלי כזה. ליצור דבר תורה, והוא כותב משהו שהוא מקורי לחלוטין, לא נכתב מקודם, אבל הוא נשמע ממש כמו דבר תורה שהייתי קורא ב, בספר של רבנים. הוא יכול לצטט רש"י, הוא יכול לצטט ראשונים, אחרונים, ויש לו מסר יפה, ו, ונשמע ממש טוב ויפה. כאילו, אני שואל את עצמי, אבל האם זה, האם זה נחשב תורה? האם, האם כמו שלימדת אותנו, זה תורה גנוזה בהר סיני? האם זה הצינור של התורה? האם, מילים של השם. אשמח לשמוע את דעתך. תודה רבה. טוב, שלום יעקב. אני שמח על השאלה. ואני רוצה לומר משהו. אין ספק שהמחשב והטכנולוגיה יכולים לעזור לנו למצוא מקורות, ואפילו לאסוף מקורות, ואפילו להרכיב. אבל צריך לדעת שההיגיון העברי הוא שמעי כמו שלימד אותנו הנזיר בעומק דעתו. השאלה שלך באה מנקודת הנחה של היגיון יווני. ויש צדדים גם בלימוד התורה שאנחנו משתמשים בכלים אנליטיים, ואם הבינה המלאכותית תמצא לי מקור שאני מאוד אשמח עליו, בוודאי שאני אשתמש בזה, אני לא רואה סיבה שזה לא להשתמש. אבל כשאנחנו מדברים על תורה שבעל פה, על חיי עולם נטע בתוכנו, על דברי הרמב"ן בבבא בתרא שאומר, על חכם עדיף מנביא, רוח הקודש המתגלה בקרבנו, אנחנו לא עוסקים פה באיזה תוכנת מחשב. בילדותי חשבתי שאם אני אלמד היטב את מידות שהתורה נדרשת בהן, אוכל להכין תוכנה איך דורשים את התורה. זאת מחשבה של תינוק שלא מבין כלום בתורה. העולם הישיבות בורח מהתעסקות במידות שהתורה נדרשת בהן, כי אין לו כלים לבחון אותן, כי הוא משתמש בכלים יווניים. אבל אם הוא היה מבין שהמידות שהתורה נדרשת בהן, הם נובעים מהיגיון עברי שמעי מאוד עמוק, אם היו מבינים שהגזרה השווה זה עומק ההקשבה באותיות התורה, מפרשה לפרשה, ברבדים הפנימיים, אז הוא היה מבין מהו מה מדרש ההלכה, מהו עומק תורה שבעל פה. ועומק תורה שבעל פה מחייבת התבוננות עמוקה בכלים טהורים, מה שנקרא ספירת המלכות דלית למגרמי כלום, אבל היא מנביעה רוח הקודש המתגלה בקרבנו, שעל זה נאמר חכם עדיף מנביא. החוכמה הזאת חייבת להיות מציאות של חיים נובעים. והבינה יכולה להיות כלי עזר, כמו שפעם היה קונקורדנציה, אחרי זה התפתח פרויקט השו"ת, יש לנו את אוצר החוכמה, יש גם בינה מלאכותית. אבל זה לא נהפך לתורה. הגמרא אומרת, הנבבלה טיפשי דקאמי מקמי ספר תורה ולא קמי מקמי גברא רבא. אדם, הוא צריך להיות ספר תורה, אבל בנביאה, שכל רגע ורגע יש גילוי של דבר השם שמתגלה באותו רגע. הבינה מלאכותית היא איננה כזאת. תודה רבה ליעקב גולדשמיט על השאלה שלך. אנחנו מזמינים את כולם להמשיך ולשלוח לנו שאלות נוספות. טוב, היום אני רוצה לקחת אותך לנושא שקצת מתחכה אחרי העומק של התורה שלך, לדעתי. ואני רוצה לשאול אותך... בגדול, להתעסק בשאלה מה uh, משפיע עליך ועל ההגות שלך ועל הכתיבה שלך ועל הלימוד שלך. גם uh, רבנים שמהם אתה שואב השראה ושלמדת מהם, וגם ספרים. ואולי ניקח את זה למקום שבו גם אפשר לשאול איזה ספרים אתה uh, חושב שכל אחד צריך ללמוד. אז בוא נתחיל קצת עם, uh, עם הרבנים כדי להתחמם, זה סיפורים שאתה, מניח שתרצה לספר, ומשם נעבור לספרים. אז השאלה הראשונה אליך, אחרי ההקדמה הארוכה הזו, היא איזה רב מבחינתך, או איזה הוגה, או איזה הגדרה שתרצה לתת לזה, אפילו איש פשוט אישה בשוק, השפיע עליך ונתן לך השראה כתלמיד. אמר את האמת, האדם הראשון שהשפיע עליי, בתור השפעה מקיפה, באור מקיף, זה הרב זבין, זכר צדיק לברכה. שהוא גם היה הסנדק שלי. אני בתור ילד לא הבנתי כלום, אבל היינו הולכים אליו לביתו, ברחוב יונה במאה שערים, והיה לו חדר ענק, מלא ספרים, עם אה, מדפי ספרים גם באמצע החדר, ואמרו לי שהוא יודע את הכל. אני זוכר, בתור ילד זה הרשים אותי בצורה יוצאת דופן, שאמרו לי שהוא יודע את הכל. אבל זו השפעה מאוד מאוד מקיפה, לא... שלמדתי אצלו, והוא גם היה לו מחשבה בהירה מאוד גדולה. פעם שאלו אותו איך הוא כותב כל כך ברור. Mm -hmm. הרב נריה כתב לה ואמר יפה, קראו לו שלמה יוסף. אז, אז שלמה יוסף זה ראשי תיבות רש"י זבין. Mm -hmm. אז הרב נריה כתב שהוא הרש"י של הדור. הוא באמת הצליח לכתוב כתיבה למדנית, במאמר בעיתון ששווה לכל נפש ברמה גבוהה. מזה יצא הספר שלו המועדים בהלכה, ומזה יצא עוד ספרים לאור ההלכה, מאמרים מאוד מאוד עמוקים וכתובים בהיר. שאלו אותו איך הוא כותב כל כך בהיר. הוא היה עורך של אנציקלופדיה תלמודית. שעוד נכתבת עד היום, ואני... היא נכתבת עד היום, אבל הפער תהומי בין... הערכים הקצרים שהוא כתב, שהם בהירים ועמוקים, כן. לאין פרטים שקיים היום, שספק אם זה לתועלת יותר מאשר אותם ערכים שהיו קודם. כן. זה מסופק מאוד. אז מה הוא ענה? הוא אמר, מי שחושב ברור, מדבר ברור וכותב ברור. ומי שלא כותב ברור, לא חושב ברור ולא מדבר ברור. והוא באמת, הדיבור שלו היה דיבור חתוך, ברור, הן בעסקי למדנות לוגית, הן בעסקי אה, מחשבה. העולם שלו היה חד, ברור, הוא לא טייח את הדברים, הוא מאוד מאוד היה ישר בלימוד שלו. ההשפעה שלו עליך הייתה השפעה צורנית, של ה... איך לכתוב, איך לחשוב, איך לדבר, זה באופן מקיף, כי לא למדתי אצלו. אני אולי אבל אספר סיפור חביב. אני בצורתי קצת הייתי חריף. כאשר דנתי, גם עם גדולי עולם, אז הייתי מקשה, ואומר, זה לא הגיוני. קצת מה שאני עושה פה, אני עכשיו <laughs> מרגיש <laughs> לא בנוח. <laughs> ואבי, זיכרונו לברכה, מאוד מאוד היה כועס עליי, שאני מתבטא בחריפות ככה, בדיון. כן. בסוף ימיו של הרב זבין, הלכנו לבקר אותו. והוא לא היה מסוגל כמעט. הראש שלו היה מנופח מכאבים. ואני דיברתי איתו, נגד דברי החזון איש באורח חיים בסימן כ', אם אני לא טועה, שטען שברכת כהנים, בתענית ציבור אפשר לעלות גם במנחה גדולה. ואני טענתי שזה נגד פשט הגמרא ונגד פשט הפוסקים, נגד הרמב״ם ונגד השולחן ערוך, והרב זאבין, אורו עיניו. והוא טען שאפילו לא מפלג המנחה, אלא רק סמוך לשקיעת החמה. כפי ש... פשט הגמרא, כפי שאמרתי לו, וסמוך הוא טען שזה חצי שעה. זאת הסיבה שבתענית ציבור בישיבה, אם מתפעלים מנחה בזמן הקבוע, אנחנו לא עולים לברכת כהנים. בניגוד לחזון איש, שהסטייפלר מעיד שעלו אצלו לברכת כהנים. Mm -hmm. אמנם בספר שלו הוא מעלה את זה בתור שאלה, אבל הסטייפלר, בקהילות יעקב, מעיד שעלו אצל החזון איש לברכת כהנים, ואני דיברתי מאוד בחריפות. והוא אור הוא עיניו והוא הצדיק אותי. כשיצאתי מהרב זבין, אמרתי לאבי, לה, זיכרונו לברכה, אבא, אתה רואה? הרב זבין שמח שדנים בחריפות, ואתה הוא כועס הוא עליי. <laughs> אני מנסה לדמיין מה הוא ענה. מי אבי? <laughs> כן. אני לא זוכר. <laughs> אני מניח שהיה לו לא פשוט לגדל ילד חריף. <laughs> אני לא יודע. זה... אמנם צריך להיזהר. גם שדנים צריך לדבר בענווה. כמו שלימד אותנו הגאון מווילנה. הגאון מווילנה, יש בו את הישרות. ורב חיים מוולוז'ין, בהקדמה לספרו שוט חוט המשולש וברור חיים על מסכת אבות, ובסיפורים שמספר ערוך השולחן על רבו שהיה תלמיד של רב חיים מוולוז'ין, אז הוא מבין שהגון מבינה פקד עליו לא לשאת פני איש בהלכה. פקד עליו. <אח> אבל זה צריך להיעשות בענווה, כמו שהרמב"ן לימד אותנו. אז זה לא השפעה ישירה, אני לא למדתי אצלו, פערי הגילים הם גדולים מאוד מאוד ביני לבינו. אני הייתי בתור ילד, אולי אני אפילו אגיד יותר מזה, כשהיינו מגיעים אליו, הייתי ילד קטן, אז uh, הייתי, הייתי צריך ללכת אליו ושואל אותי, מה שמך? איפה אתה לומד? ומתחיל לבחון אותי. <laughs> ואת האמת, לא אהבתי את זה, ואז הייתי בורח לעזרת נשים ושותה קוס מיץ ומשחק בחוץ. אבל היום אני יודע שהציור של הבית שלו, מלא ספרים, שהוא יושב ושקוע בספרים וכותב, השפיע עליי מאוד. אז בוא ניקח את התמונה שציירת, של חדר עמוס ספרים, כמו החדר שבו אנחנו יושבים עכשיו, ובוא נשלוף ספר אחד שאתה רוצה להתחיל איתו, שלדעתך כל אחד צריך ללמוד, ואם אתה יכול גם להגיד למה. קודם כל אני חולק על המונח ספרים. אני טוען okay. שעם ישראל איננו עם הספר. מה, מה מגילה? המונח עם הספר זה מונח, אם אני לא טועה, נמצא בקוראן ולא ביהדות. אוקיי. עם ישראל הוא עם של תורה שבעל פה. הספר הראשון שהייתי מוציא, ספר התורה מארון הקודש. ומתיישב ולומד איתו. אני רוצה בשביל להפוך את זה לפרקטי. פרקטי, אני מתכוון פרקטי. אתה מציע עכשיו לאנשים ללכת לבית כנסת? לא. ולהוציא? לא. אוקיי, אז מה כן? אני מציע דברים שהם... פשוטים בהלכה. כל יהודי חלה עליו חובה לכתוב ספר תורה, כמו שאמרה בסנהדרין אומרת. אוקיי. כשרבה אומר צריך לכתוב ספר תורה לעצמו, נקשיב טוב מה הוא כותב פה. ספר תורה לעצמו. גם אם הורישו לו אבותיו, הוא צריך לכתוב ספר תורה לעצמו. זה אומר שאם אני ירשתי ספר ממוישה רבנו, זה לא טוב. לא פותר. אני צריך לכתוב ספר תורה מעצמי. ואת הספר הזה לא לשים בארון הקודש בבית הכנסת, כי הוא לא זקוק לכל כך הרבה ספרים, כמו שהראש כותב. ולכן הראש גנז את המצווה הזאת ואמר שמספיק חומשים. אבל ענה לו מרן הבית יוסף בשביל ללמוד. ובכל בית יהודי שיהיה ארון קודש עם ספר תורה. כי כל בית יהודי צריך להיות מקדש. למה לדעתך זה לא קורה? זה לא קורה מסיבה כי הראש שאל למה צריך כל כך הרבה ספרי תורה? ובתודעה שלנו, ספר תורה נועד למצוות קריאה בתורה, וספר תורה לא נועד ללימוד. אבל גם הרמב״ם וגם השולחן ערוך לא הכריעו כדעת הראש. אתה לא חושב שיש כאן נכשול שזה מיומנות מאוד גדולה לכתוב, ועולה הרבה, הדם... הרבה מאוד כסף הרבה מאוד זמן? קודם כל, זה דאווין שאומרים לכם מיומנות. לכתוב, ברור שיש בלי... רמות שונות של כתיבה. <אד> אבל יש מצווה לכתוב ספר תורה עם שרטוט. ויש קולמוס, ומי שילמד יראה שהוא יכול לכתוב. הוא יראה שהוא יכול לכתוב. אוקיי, okay, ומי שכרגע אין לו ספר תורה, אני, אני ממש אוהב את החזון, ואנחנו, באמת אני מסכים שצריך לשלוף אליו. כרגע, באמת אני שואל, אבל אתה חושב שאנשים צריכים ללכת, למצוא ספר תורה זמין, ולהתחיל, כשהם מתחילים ללמוד, למדינים את התורה על רגל אחת, להוציא את הספר, I לפתוח don't... וללמוד? תקשיב, כרגע... אני חושב שכל יהודי צריך ללמוד הלכות כתיבת ספר תורה mm. וללכת לסדנה שתלמד אותו לכתוב ספר תורה, הוא לא צריך להיות סופר סתם. ולכתוב ספר תורה. לגבי העלות, זה באמת עולה הרבה. כן. אבל כמה זה עולה, אני לא בקיא היום בדיוק, להערכתי הקלף זה כ-20 אלף שקל, אבל הוא יכול לקנות את זה בתשלומים. כל פעם שיקנה כמה יריות, יכתוב, ויקנה עוד כמה יריות, ויכתוב. אני כתבתי ספר תורה, לקח לי תשע שנים. יקנה mm. עוד כמה יריות ויכתוב. אבל אז צריך להבין, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. רב שלמה קלוגר שואל למה יש דין שאני כותב בספר תורה צריך לקרוא מספר אחר. יש לו ספר גדול מאוד על כתיבת סתם לרב שלמה קלוגר, שהוא היה גדול המשיבים. והוא אומר, אני מעתיק מספר אחר, והספר הזה העתיק מספר אחר, והספר הזה הוא העתיק מספר אחר. והספר הראשון, מהו? הקדוש ברוך הוא כתב. לא. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, ומשה כתב מפי הגבורה. זה בנגלה השנייה, לא? זה <laughs> לא, לא. זה בלוחות, אתה מערבב. אה, סליחה. בלוחות, הקדוש ברוך הוא כתב גם את הלוחות השניים, הוא כתב. כן, לפי הגמרא, <laughs> אז משה כותב מפי הגבורה. אבל את ספר התורה, לא, זה גם לפי התורה. כתוב לך את הדברים האלה. <laughs> והגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ומשה כתב. אז אם אני מעתיק מהספר שמשה כתב, ומישהו מעתיק מהספר שאני כתבתי, טרנזיטיביות, כולנו מעתיקים מפי הגבורה. תאר לך מה הערך של יהודי שיש לו חיבור מפי הגבורה לכתיבת ספר תורה. כולם היום דנים איך אדם יכול להתקשר לתורתנו הקדושה. יש לנו דרך מאוד פשוטה, דרך הלכתית, עמוקה, שבן אדם כותב והקדוש ברוך הוא מדבר אליו, הוא כותב, הוא כותב, כמו שמלמד אותנו רב שלמה קלוגר באותו ספר נפלא על סתם. יפה מאוד. אני אגיד שאני כן שם, שם לב לקישור מסוים, תגיד לי אם אני צודק או שאני ממציא לגמרי, יש משהו שמחבר בין החדות המחשבה של הרב זבין לחדות הקולמוס, ולשרטוט הישר. <אח> תגיד לי אם אני צודק <אח> במה שאני אומר. ודאי שאתה צודק, ספר, תורה. זה אש שחורה על גבי אש לבנה, כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. ספר תורה שחסר בו אות אחת, ספר תורה פסול. ספר תורה שעוד דבוקה לספר, לאות אחרת, ספר תורה פסול. ספר תורה שאין גביל שמקיף, ספר תורה פסול. בוודאי, ספר תורה, יש לך העלם. ופה אני רוצה להסביר דבר יסודי מאוד. אני רק אגיד שאחרי הדבר היסודי נעבור כבר לדמות הבאה. אז... יש פה... שאלה עמוקה, איך אדם לומד תורה? האם יש לו נעלם בתורה או לא? אם זה כתיבה פרוזאית של טקסט, לא חייב שיהיה נעלם. אמנם גם שם יש נעלם, אנחנו יודעים, גם בכתיבה של משוררים וסופרים, אם הם משוררים וסופרים טובים, יש דברים נעלמים. כן. אבל באותיות אלוקיות, אנחנו לא מבינים מה גנוז באותיות שנבראו בהם שמיים וארץ? שהקדוש ברוך הוא יסתכל באורייתא וברא עלמא, שכל התורה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא, שאני מחזיק ספר תורה, כל נקודת המוצא של הלימוד שלי היא נקודת מוצא של הקשבה לאינסוף. כשאני עובר מספר לספר ויש ארבע שורות ריקות, אני נמצא בשיא הדרמה. השאלה אם אני מסוגל להקשיב לאותה דרמה עמוקה שיש. והדבר נכון גם בלימוד ההלכה. האם כאשר אני לומד מסכת, אני מתבונן בעומק העניין? ואם אתה אומר את דמות שלימדה אותי את זה, וגם היא לא זכיתי, לצערי הרב, ללמוד אצלו. אני רציתי בדיוק לשאול אותך, לפני שתגיד מי הדמות הזו, ממי למדת לקחת את הצורה ולראות בתוכה את עומק התוכן שיצר את הצורה? אני חושב שההשפעה הגדולה ביותר היא של אדם שלא למדתי אצלו. אבל במקיף היא משפיעה עליי בצורה יוצאת דופן, וזה הרב הנזיר. Mm -hmm. הרב הנזיר כתב ספר שנקרא כל הנבואה. כל הנבואה, הרעיון, ספר שקשה ללימוד, כמעט בלתי אפשרי ללימוד. הספר מחולק לשני חלקים, חלק אחד זה יסודות החוכמה הפנימית, וחלק אחד זה הפילוסופיה שלו. Mm -hmm. הפילוסופיה שלו, שבניגוד להיגיון היווני, ההיגיון של התורה הוא היגיון שמיעי, שמע ישראל, תא השמע. כן. והוא מדבר על עומק השמיעה, ולכן גם במשנה הוא יצר מונח חדש, שעד כמה שידוע לי הוא הראשון, אולי יש מישהו ואני לא יודע, שהוא מדבר על ניגון המשנה. ואז אתה נמצא באיזה דממה שיש בה אינסוף. השאלה איך אני ניגש לתורה. ניגש לתורה מתוך עמידה, כדברי נעים זמירות ישראל, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך, מה שנמצא אומר הזוהר בבעלותך תחת לבוש התורה, כי כל התורה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שמלמד אותנו הרמב"ן בהקדמה לתורה, התורה היא אש שחורה על גבי אש לבנה, ואני יודע שגם אם אני עוסק בסיפור התורה, יש פה מעמקים עמוקים מאוד, וכולי עומד נעלם מול התורה זו גישה אחרת לתורה. אז אולי אספר סיפור חביב בלי להזכיר את שמו של אותו רב. הייתי פעם בשבת, הורים של אחד הילדים שלי, ובמנחה קראו תחילת ספר במדבר, והבעל קוירי היה ראש ישיבה אחר. ואני עושה מעצמי שאינני יודע, הוא שואל אותי, אני שואל אותו, איפה קוראים? בתחילת ספר זה לא קשה לראות, כי יש ארבע שורות <laughs> ריקות, כל אחד רואה, לא צריך להיות עיוור. אז הוא אומר לי, מה, אתה לא יודע? וידבר השם. אמרתי לו, אז אני לא מברך. איפה אתה רוצה? הוא שואל אותי שם. אני מדמיין את הדרמה מסביב, אנשים לא מבינים למה לא קוראים. הוא שואל אותי, איפה אתה רוצה שאני אקרא? אמרתי לו, אני רוצה שתתחיל בשורות הריקות. הוא לי, תשמע, הרב ראם, אתה עם כל השיגונות שלך, עם הדממה, עם זה, אני לא מבין אותך, אני לא יודע. אני יודע לקרוא וידבר השם אל משה. אתה רוצה, טוב, אתה לא רוצה, אל תברך. כך הוא אמר. אני חושב שיש הבדל בעמידה. זה עומק דברי הגמרא ביומה, שתהא תורה ניתנת באימה וירא ורטט וזיע. כשמשה עולה לקבל לוחות שניים, לוחות ראשונים, בפרק כ"ד בשמות, בסוף פרשת משפטים, הוא נמצא שישה ימים בענן עד שהקדוש ברוך הוא קורא לו. הוא נמצא בחיקיון. בכיסופים לקראת, אני חושב שצריך שיהיה כיסופים לפני הלימוד, לדעת שאתה עומד מול נעלם, ואחרי שאתה לומד, אז אתה צריך להקשיב, רגע, מה באמת התגלה לי פה? אני אנסה רגע לחבר, אני רוצה לוודא שאנחנו מבינים נכון. ההקשבה היא המפתח כאן כי ההקשבה היא פסיבית. אני מחכה לשמוע את הקול שיוצא, ואני לא רואה אקטיבית משהו אחר. ההקשבה זה לא דבר פסיבי. יש מה שנקרא התעוררות מים נוקבין. אוקיי, okay, מה זה אומר? זה אומר שאתה דרוך, אתה יודע שלקראת איזשהו משהו, לפני מעמד הר סיני, יש תיאור מרתק במדרש, שהיה העולם דומם. כל הבעלי חיים היו בדממה, שור לא גאה, ציפור לא צייצה. והיה העולם דומם, ונשמע הכל, אנוכי השם אלוהיך. אכן בישיבה בראש השנה לפני תקיעות, יש דממת חיקיון על מנת לזכות להקשיב לקול האלוקי. אני אז אחדד את מה שאמרתי מקודם, אולי לא פסיביות כמו שיש אה, להיות בצד המקבל. נכון. מחכים, ואז אתה שומע משהו אחר, לעומת הראייה שאתה עושה את הפעולה ויוצא החמוץ. זה ספירת המלכות דה לייטלה מגרמי כלום, שאין אוקיי. לה מעצמה כלום. ואז בעצם, אם אני אתרגם את זה למאזינים, מה שאתה אומר זה שבלימוד התורה, כמו שאתה מבין אותו, וכמו שהרב הנזיר השפיע עליך במקום מסוים, זה לימוד תורה שמבוסס על קודם כל לגשת אל התורה מתוך הבנה של קבלת תורה מחדש. ושלא רק ללכת לחקור בתורה, אלא לנסות נכון. לשמוע מה התורה אומרת, וזה עושים מבין השורות, ולא מתוך הכתוב דווקא. נכון. באמת זכיתי הרבה שנים שביקש ממני הרב שר יישוב כהן, בנו של הנזיר, זכר צדיק לברכה, לדבר באזכרות של הנזיר, נדמה לי זה היה כ"ג אב, אם אני לא יודע אם אני זוכר טוב. אוקיי. Okay. לדבר, באמת הוא השפיע עליי מאוד, אבל אני, אני חייב להוסיף שעיקר ההשפעה הלימודית שלי זכיתי ללמוד מרבנים שלאו דווקא ההיגיון השמעי הוא זה שהוביל אותם. אלא יותר היית אומר ההיגיון העיוני. ההיגיון העיוני, ופה אני רוצה לדבר על שני מוקדים בהיגיון העיוני. אחד בוודאי שמורי ורבי הרב ליכטנשטיין, בעל כושר הניתוח הגדול ביותר שקם עלי אדמות, מבחינת כושר ניתוח, mm -hmm. ובעל היקף ידיעות שראה את כל התורה לנגד עיניו עם שיטות הראשונים בצורה מאוד ברורה. אני רק אגיד שזה מתחבר נהדר, לא בכוונה, לשאלה על הבינה המלאכותית. כושר הניתוח, אני אוכל להקשות עליך בהמשך, זה לא הזמן עכשיו. אבל על האנליטיות ועל ה... זה שכל התורה פרוסה בפניו, לכאורה זה... ממש נשמע כמו מה שעושה הבינה המלאכותית. אני חושב שהבינה המלאכותית לא מסוגלת להגיע לכושר הניתוח של מורי ורבי הרב ליכטנשטיין, אני mm -hmm. לא מקבל. כושר ניתוח שאין שני לו, והיקף שגרם לי שאיפה להגיע להיקף של כל התורה כולה, ובאמת גם כושר ניתוח יוצא דופן, עם עולם מוסרי מאוד גדול. Mm -hmm. בעולם, של התובענות והדיוק. מורי ורבי רבי דוביד פוקס השפיע עליי השפעה רדיקלית בתביעה, אבל אני חייב לספר שבאחת האזכרות של הנזיר, שהוא כבר היה בסוף ימיו, כשרב דוביד פוקס היה בסוף היה ימיו. היה בסוף ימיו, הוא ראה מודעה שיש אזכרה לנזיר. Mm -hmm. והוא ראה שאני מדבר. פתאום אני רואה אותו יושב שם, כי הוא בא לשמוע. כן. Okay. הוא הבין את הנקודה השמעית. בסוף ימיו, ובאמת אני מודה לו על זה שהוא נתן לי כלים, כי יש דברים שונים. כמה בלי... לדעתך אנשים היום מבינים את ה... לימוד התורה שמי? אני חושב שאין מספיק, אבל אני חושב שהעולם בשל לזה היום הרבה יותר. הספר כל דממה הוא כולו השפעה מהנזיר. אני רק אגיד, כי אתה לא אומר את זה בעצמך, אבל... כל דממה זה ספר שאתה חיברת. כן. <laughs> אני חושב שזה לא בדיוק אני חיברתי. אני הייתי הצינור לחבר אותו. כן. וגם אני צריך ללמוד אותו, כי הוא תובע תביעה מאוד גבוהה, שבסופו של דבר היא תביעה נבואית. אבל המרתק שבאמת, ספר כל דממה, לא מעט אנשים המכונים חילוניים קראו אותו, וזה השפיע עליהם. כי אני, הנזיר טוען... שהכפירה בדורות שלנו נובעת מזה שלא עוסקים בהיגיון השימי. כך הוא כותב בכל הנבואה. אוקיי, okay. אלא במה כן? עוסקים בהיגיון היווני, בניתוח, בהסתכלות, ולא בהקשבה הפנימית. טוען הנזיר, אם היו עוסקים בהיגיון הפנימי, לא הייתה כפירה. ככה הוא טוען. אז בואו נמשיך עם הקו של הפרק ועם הקו של הדברים שאתה מוביל. רק שניה, הייתי רוצה להגיד כן, עוד משהו. כן, סליחה. שאי אפשר ללמוד תורה בלי יניקה. ואוי ואבוי אם תורת ההקשבה לא תהיה קומה על גבי בתי המדרש וגדולי ישראל בכל הדורות. ובעניין הזה אני חייב להגיד שאני מאוד מודה למורי ורבי רב ארי רבי בינה שגדל במיר ובסלונים בילדותו בעולם שלפני השואה ועלה לארץ ואז הייתה מלחמת העולם השנייה ומשפחתו ורבותיו, אנחנו יודעים מה קרה להם, והוא התגייס לצבא הבריטי והשאיר אישה וילד בארץ, היה שם ארבע שנים בשבי הגרמני, והוא שיחד את אחד הסוהרים והוא הביא לו מסכת יבמות. ואחרי שנים התגלגל לידי ספר שהחברותה שלו מישיבת מיר, מהרב חיים שמואלביץ המפורסם, ראש ישיבת מיר, גלה עם ישיבת מיר לשנחאי, כשהגיעו כן. לשנחי, הוא פתח את מסכת יבמות ונתן שיעור במסכת יבמות. ואמרתי, שני גדולי עולם חברותות, אחד בשבי ואחד בשנחי, לומדים יבמות. ואמרתי, אמנם הם לא הצליחו להציל את עולם התורה של ליטא, אבל הם ייבמו את התורה בארץ ישראל, כל אחד בדרכו, ונשארו בידידות. צריך מאוד להיזהר. מתורה חדשה שמתנתקת מהענף עליו אנחנו יושבים. אינני חושב שההיגיון השמעי הוא מנוגד להיגיון. הנזיר, כידוע, למד אצל החפץ חיים. והוא היה בן בית אצל החפץ חיים. ובאחת האזכרות של הנזיר, ביקש ממני בנו, הרב שרישוב כהן, אומר, הפכו את אבא למקובל, אבל אבא כל היום למד גמרא ושולחן ערוך וראשונים. זו בעיה שחוזרת על עצמה הרבה, עם אנשים שעוסקים גם בהגות ולא רק ב... הוא שואל אותי, אתה מוכן לדבר על העולם ההלכה שלו? על איש ההלכה שלו? Mm -hmm. אמרתי לו, תקשיב, אני הייתי בן 17 כאשר הוא נפטר, אני, אני לא יודע. תביא לי כתבים ואני אהיה מוכן לדבר. והוא הביא לי, הביא לי כתבים על קדושת חג ומועד של הנזיר, מדויקים להפליא, עם עמל תורה שלא יתואר. בדקדקנות, בידיעה של ספרות הראשונים, של גרסאות, של עולם הפסיקה, פשוט מרתק. אני אגיד ש... אני אולי... אני מניח, אני די בטוח שאתה לא תאהב את ההשוואה הזאת, אבל באיזשהו מקום, אני חושב שאתה חווה את תהליך דומה למה שעבר הרב הנזיר, אני מניח, כי האנשים שאתה מדבר עליהם כדמויות שהשפיעו עליך, אנשים מאוד אנליטיים, אנשים מאוד סרגליים, כמו שאמרנו מקודם. ובכל זאת, הספר שהתגלגל לידך זה הספר של הרב הנזיר, וזה העולם שדרכו, העולם שאותו אתה כותב, העולם שאותו אתה מדבר גם בפודקאסט הזה, הוא עולם מאוד הגותי. הוא פחות העולם ההלכתי שקיים אצלך בצורה מאוד מובהקת. זה ו... לא מדויק. אם תיקח את ספרי השיעורים, ותיקח את השיעורים בבית המדרש, אתה תגלה שבעולם הניתוח העמוק שלמדתי מרבותיי, אני... מקשיב להם בהיגיון השימי, ויש סינתזה בין שני הדברים. זה לא שעזבתי את העולם האנליטי. זה בעצם המקום שבו האדם שהוא בורס רות שלו מאבד טיפה, אומר משהו שלא שמעת מרב... האוזן מעולם. אין, נכון, אני חושב שהדבר הזה הוא, הוא, הוא מאוד מאוד עמוק, ובניגוד לאחרים, אני לא חס וחלילה נטשתי את רבותיי שלמדתי מהם את רוב תורתי. אבל אני קשוב לתורות שלמדתי ואני עוסק בהיגיון העמוק הלמדני, אני מקשיב להיגיון הלמדני ואני מגלה שם עולם פנימי מאוד עמוק. רב אביגדור נבנצל שהוא עבר על כל הספרי השיעורים, באחד הספרים של... על קודשים, אז הוא כתב, קורא בשיטין, בטי"ת, שיטה כותבים כן. בטי"ת, ובין השיטין, בתי"ו. Mm. שמתכוון לאבן השתייה. כן. ויורד לעומק, ויורד לעומק השתייה ביסודי שתייה ובסתרי תושייה. כלומר, <אף> הוא היה מוכן להסכים שיש פה התבוננות פנימית, והוא כותב שם סתרי תושייה. זה לא אני, זה אנחנו חיים בעולם שהוא בשל לזה. התקופה שלנו היא בשלה. היא בשלה באמת להגיע ל... רוח הקודש מפותחה קורא לזה הרב קוק. הרב אני רוצה שאול אותך, אם אתה יכול לתאר את הסיטואציה, איך התגלגל לידך הספר כל הנבואה? אני לא יודע בדיוק. באיזה בית מדרש אני מצאת? אני לא הרבה. יודע בדיוק. פעם אחת ראיתי את דמותו, ואחרי שהוא נפטר, אני לא יודע מה משך אותי, הייתי הולך לאזכרות שלו בבית הרב. שהרב גורן, הרב זבי, הרב צבי יהודה, רב אברום, בייחוד... הם היו הם מדברים באזכרות שלו. ואז מתוך ההיכרות איתם, ו... עברת לספר. אני לא יודע, כי נמשכתי כמו מגנט לאותן אזכרות של הנזיר, כן. אוקיי, okay, עכשיו שאלה פרקטית, כי אנחנו צריכים לסיים כבר מבחינת האורך של הפרק. ממש, הכי, הכי פשוט שאפשר. אנשים, בעלי בתים, עסוקים, יש להם זמן ללמוד, הם החליטו שהם לא רוצים לקרוא על שבת בזמן קריאת התורה, אלא הם רוצים לקרוא ספר, הם רוצים ללמוד משהו. מה אתה מציע להם לפתוח? אני חושב שצריך ללמוד שני, שני תחומים שהם שני ניגונים, אני מציע את זה גם לחיילים וגם... אוקיי. Okay. תחום אחד זה תחום של ידיעות, צריך לקרוא הלכות, אני כל יום אחרי התפילה אני מלמד הלכה, כחצי שעה אנחנו עוברים בהספק, יהודית צריך לקיים הלכה צריך לקרוא. לפתוח שולחן ערוך ולהתחיל... חד משמעית, בקביעות, זה דבר ראשון. דבר שני, צריך שיהיה לו ספר של התבוננות, של הקשבה. זה משתנה מאדם לאדם, אבל אדם שמתבונן באורות התשובה, מתבונן באורות הקודש, יש לו עולם אחר. השאלה אם הוא עולם שיש לו קשב למציאות. כל כולו הקשבה לקול האלוקי המצוי במציאות. זה מעניין, כשאני הייתי בשיעור א', היית ממליץ על דרך השם. אתה <אז> עדיין ממליץ על הספר? חד משמעית. של הרמח"ל? הרמח"ל, לא היה לנו זמן. הרמח"ל זה ספר... שיש בו הרמוניה בהבנת עולם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מראשית ועד אחרית. <אח> הוא מאפשר שפה שלמה להבין את העולם. רק תסביר אז רגע את המשפט הראשון שאמרת על הרמח"ל. הרמח"ל הוא ספר במחשבת ישראל שהוא מקיף מלפני הבריאה עד סוף האלף <אח> השישי, והוא יוצר שפה להבין את השגחת השם על העולם. ולכן אני חושב שאין שני לרמח"ל, לא היה לנו זמן ללמוד, והצעתי שלכל אחד, לא הצעתי לתא, ללמוד רמח"ל כל יום דרך השם. אבל אני חושב שכל אדם צריך לעבור על דרך השם מההתחלה ועד הסוף בנשימה אחת. <laughs> <laughs> הלוואי שנזכה גם לעבור עליו בנשימה אחת, וגם לכתוב ספר תורה, זה מסיבות די גדולות. תודה, תודה רבה, רב ראם. <laughs> כל טוב. האזנתם להקשיבה. ניתן למצוא את הפרק הזה, כמו גם את שאר התכנים של הישיבה, בכל אפליקציות הפודקאסטים החביבות עליכם. נהנתם? ספרו על הפודקאסט לחברים שלכם, ספרו לנו. יש לכם שאלה שהייתם רוצים לשאול את הרב ראם? עצרו איתנו קשר דרך קבוצת הפייסבוק שלנו, ודרך קבוצת הוואטסאפ שלנו. קישור לשתיהם תוכלו למצוא ממש כאן בתיאור הפרק. אתם מוזמנים לפתוח גם ישירות אליי. המספר שלי מופיע גם הוא בתיאור, תמצאו אותו שם. תודה לצוות מדיה עותני� תודה לרב רם ותודה לכם המאזינים שמצדיקים את הקיום שלנו. המשך יום נעים.